המגמות העיקריות בדאטה סנטר, הן הכנסת תוכנה לניהול הדאטה סנטר, תוכנה שנקרא DCIM, אשר בעזרתה ניתן לנצל את המשאבים הקיימים בתוך החדר, כאשר משאבים אלו נגמרים, עוזלים למנהל ה-IT, כגון שטח רצפה שעוזל, חשמל בתשתית קירור, ניתן להוסיף מודול של דאטה סנטר פריפאב, שזה מודול, דאטה סנטר מודולרי, הוא מוכן מראש. מלבד תוכנת ה-DCIM המוטמעת בדאטה סנטר לניצול המשאבים, כאשר המשאבים אלו נגמרים, מדובר על הטמעה של דאטה סנטר מודולרי, הוא מוכן מראש, שבעזרתו ניתן גם לפרוס דאטה סנטר בפריסה מהירה, זאת אומרת 12 שבועות מקסימום. בנוסף לזה, גדילה בצורה מודולרית, על פי הצורה שבה שלדה נדרשת. בצורה הזאת ניתן לצמצם את ההון הראשוני של ההשקעה הראשונית ולגדול. בסופו של יום, הטמעת דאטה סנטר מודולרי נותנת לך את האפשרות לקבל את הזמינות, היעילות ואת הדחיסות האנרגטית לה אתה מצפה, בעלות שהובטחה לך ובזמן שתכננת. המגמות העיקריות בעולם הדאטה סנטר הן מגמות שמאפשרות ללקוח לבחור את הצרכים שלו, והדאטה סנטר למעשה אמור להתאים את עצמו לצרכים של הלקוח. להבדיל מפעמים קודמות, גם בדאטה סנטר שלנו, אנחנו באים ללקוחות ואנחנו אומרים, תגדיר לי מה הצרכים ואני אתן מענה לצרכים שלך. להבדיל מהמצב בעבר, שלמעשה היו מכתיבים ללקוח שיטת קירור, היו מכתיבים לו צורת העמדה של השרתים שלו, של הארונות שלו, היום אנחנו נותנים גמישות מקסימלית ללקוח. הגמישות ללקוח מתבטאת אחד ביכולת שהוא יכול להעמיד איפה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, והדבר הנוסף שכל שיטות הקירור וכל שיטות הניטור של המערכות הן מערכות בהתאם לרצונות של הלקוח. ארגונים מתחילים להפנים את זה. המשמעות של לבנות דאטה סנטר בצורה הזו כדי שיאפשר גמישות בעתיד, זה הרבה הרבה חשיבה ותכנון בהתחלה. זה לא לקחת את המוצרים הסטנדרטיים ולשים אותם במקום אחד ולהגיד יש לי דאטה סנטר, זה לא רק לדאוג לשרידות, אלא לדאוג גם לאורך כל חיי המערכת. בדרך כלל בעסקאות דאטה סנטר, העסקאות הן לרמה של 10 שנים, 15 שנה, וחייבים לחשוב, לראות מה הגמישות העתידית שאפשר לתת ללקוח. הארגונים נערכים היום בחלק מהעניין בתוכנה מתאימה וחלק מהנושאים של מעבר למערכות מחשוב יותר צרות ויותר צריכות אנרגיה פחותות, הורדה של משאבים פיזיים, מעבר לווירטואליזציה בצורה הרבה יותר מתקדמת והרבה יותר מלאה. אנחנו רואים פשוט חיסכון בהוצאות שנובע ממעבר למערכות הענן מצד אחד, ממעבר להוסטינג וחיסכון בעלויות הקמה של דאטה סנטר עצמאי בצד השני. וכל השוק משתנה, והמגמה הזאת הולכת ועולה במשך השנה האחרונה ותתגבר לדעתי גם ב-2015. עולם הדאטה סנטר מושפע בצורה בולטת מאותן מגמות שמשפיעות גם כן על כל עולם ה-IT. וזה בעיקר הביג דאטה, הענן והרשתות החברתיות. מה שזה אומר, זה אומר שאנחנו חייבים להשתנות בתחום של הדאטה סנטר. אנחנו קוראים לזה דאטה סנטר 2020. זאת אומרת, לקראת שנת 2020, איך אנחנו נערכים. והדבר המעניין הוא שה-best practices, הנוהגים המתאבים, משתנים, ואפשר להיערך וצריך להיערך לאור המגמות הללו. בדאטה סנטר החדש אנחנו חייבים לאמץ נוהגים מיטביים, מה שקוראים best practices, שיאפשרו לנו למעשה לשמור על שלושה דברים עיקריים. האחד זה קודם כל הרציפות, הרציפות העסקית, או אם זה בצבא רציפות מבצעית או רציפות שלטונית, תלוי בארגון. הדבר השני זה הזמינות, לדעת להיערך בצורה מהירה לדרישות של הארגון. והדבר השלישי הוא ה-total cost of ownership, העלות הכוללת.